קוראים לי חנוך דאום, אני גר בהתנחלות, יש לי 4 ילדים, טיקים בעיניים וכיפה. אני עיתונאי נחשב, וכשאני אומר נחשב, אני מתכוון שאני נחשב לאחד שבנה את עצמו בזכות החברות עם משפחת נתניהו. השתתפתי במחוברים, ומאז אני משתוקק לחזור למסך. אז סיפרתי לערוץ 10 שאני קואוצ'ר שמתמחה בסלבס. הם אכלו את זה. כדי להיות קואוצ'ר חייבים שיטה, ולי יש אחת כזאת. אני לא רק מטפל בסלבס, אני גם מתנחל אצלם. שאלוהים ישמור עליהם. אני בדרך לקיסריה לעורך דין יורם שפטל. עורך דין יורם שפטל הוא אדם מצליח, אבל הוא מכור לבקחנות, הוא מכור להתרסה. נראה לפעמים שעורך דין יורם שפטל חייב את הדבר הזה של השנאה מהציבור כדי להרגיש חי. הוא אמנם לא מודה או לא יודע שקשה לו. כל הנוקשות הזאת, כל הבקחנות הזאת, זו הרי קריאה אחת גדולה לעזרה. יורם שפטל, אני בא אליך, אני אהפוך אותך לאדם מאושר יותר. מבחינתי זו שליחות. לחם, רבית, כי מהר. אורך הנמצא. עורך דין יורם שפטל התפרסם בשנות ה-90 כסנגרו של ג'ון דמניוק, מי שהועמד לדין כאיוון האיום. בשנים האחרונות ביסס שפטל את מעמדו כאחד מעורכי הדין הפליליים המצליחים בארץ. בין השאר לקח על עצמו תיקים שנויים במחלוקת כמו חגי אמיר ומשה קצר. שפטל ידוע בסגנונו הבוטה, בדעותיו הימניות לאומניות, אותנו משמיע בתוכנית הרדיו שלו ששמחה אותו לא אחת. שפטל גר בקיסריה, כשבקומה השנייה בביתו מתגוררת טל מליק, עורך הדין ששפטל מלווה כמנטור מקצועי, אך אינה מוגדרת כבת זוגו. השניים מגדלים יחד את ביתה של טל, אבישג. אני רואה שאתה באת מוכן להתנחלות. אני, כן, הגעתי מגוש עציון. שיבר, וואי, זה בית יפה. ומי זה שם? זה נראה כמו דמניוק שהוא היה ילד, לא? לא, אבל לא פספסת הרבה. זה תמונה שצייר גור. הוא זה שרצח? כן. את? את הילד אורון ירדן. אז בן אדם שרצח ילד, יש ציור שלו פה בסלון? הוא נתן לי אותו מתנה. את מי הוא ציור? זה הוא? זה ציור של עצמו, זה דיוקן? לא יודע, זה ציור שאתה רואה תכף שהוא חולני. חולני? הדמות היא חולנית לחלוטין. מה שמגדיל את השאלה למה היית חייב לתלות את זה. אבל היא תמונה יפה מאוד. זה תמונות של הוריי. זה אמא? זה אמא ואתה? זה אמא ואני. אתה רואה ככה אתה צריך להסתרק. ברגע שנגמר, העניין של השיער לא חייבים, אתה מבין? כי אתה עכשיו מנסה לעשות את התסרוק שיש לך פה, אתה מנסה לעשות גם היום. כשאין, אין, אתה מבין? זה מאז שאימי נפטרה בשנת תשנ"ה, בכל בית שאני גר בו, אני מקדיש חדר לזכרה. יש לה אבל קבר במצבה. איזו שאלה. אז למה בבית גם חדר? מרגיש לנכון שאני ככה צריך... וואו. הייתה אישה של חייך, זאת אומרת? כן, אהבת חיי. כן? בהחלט. בהחלט, אהבת חיי. זה לא דבר רגיל, אתה יודע. חדר הנצחה בתוך בית לאם. כן. בסדר. אנחנו מודעים לזה. שמע, אני... בלי לשפוט, אני חושב שבאופן עקרוני... וזה בא לי באופן טבעי, אני לא עושה שום דבר רגיל. כן, לא עכשיו, אנחנו. עכשיו, פה אנחנו יורדים לחדר שאני... רגע, אני רואה שלי שאלה קודם. כן. מיליון דולר, כן. אתה נותן לי לקחת מכונת תספורת ולעשות לך קרחת? כן. כן? כן. אוקיי, זאת אומרת, כן. זו שאלה של מחיר. לא, אין שום בעיה, כי השיער יגדל, לא יצמח. לא, הוא לא יגדל. אתה אומר לעולם? לא, לא, הוא לא יצמח. השיער שאתה רואה הוא שיער מושתל. הוא שיער מושתל. אפשר להרגיש? אז זה לא שיער אמיתי, אתה אומר? לא, זה שיער שלי. זה שיער שלך מאיפה? מפה. מפה, זה שיער שלי. למה עשית... מה, זה כאילו... מאוד מטרוסקסואלי כזה, לא? טוב, לא התוצאה, אבל... תשמע, אני לא אהבתי את העניין של להיות קירח כמוך למשהו. לא, זה לא אסתטי. כן. בעיניי השתלה נכשלה, אבל אנחנו נדבר על זה. מה זה הכל הזה? זה מכשפות שאני הבאתי מפראג. אתה צוחק עליי. צבי מחשי אפס. זה מה זה? זה מפחיד. ככה זה כל הזמן? כלי למחשי אפס. תגיד, איפה אני ישן בלילה? הרעיון היה שאתה תישן כאן. כאן איפה? אפשר לישון על הספה הזאת. אבל, אמרתי לעצמי, בסופו של דבר אתה אורח,
אז אני אשן כאן. אתה צוחק. כן. באמת? אתה תשן בחדר שלי. באמת? כן. כאן אתה תשן. זה המיטה שישנת עליה, גם שהצגת את דמניוק. זו מיטה שאני ישן עליה 25 שנה לפחות. כן? עושה הרבה רעש, אבל... זה בעיה, לא? הואיל ואתה לבד, אז זה בסדר. הואיל ואתה לבד. אתה באמת, אתה באמת, באמת מנדב לי את המיטה שלך? אתה, זה ממש... כן, כן, כן. כאילו, אתה אוהב להריח ל... אני מעריך לארוחות. מעריך לארוחות? כן, אבל לא. את מי חברים? חברי הטוב ביותר הוא בחור שהיה אלוף משנה ב-8200. הוא חתן פרס ביטחון ישראל. הוא דוקטור למנהל עסקים. תנסה לדבר בלי להגיד פרס ישראל, 8200. כאילו, הביקור פה הוא גם קצת במטרה שאני כאילו יעזור לך, אתה מבין? אז אני, זו ההצעה הראשונה, בוא נעבוד קצת על ה-8200. דבר רק לרגע בשביל זה, כאילו עכשיו ביום יום. מה העניינים, יום? הכל בסדר. ותגיד, מי זה החבר הכי טוב שלך? אלדד קולנשר. שמה הוא? הוא דוקטור. או, חזרת לזה. בסדר. הוא דוקטור. לא מזמן ראיתי את שפטל מתארח בחדשות, והוא התנפל שם על המגישה כמו מטורף אחוז דיבוק. לפני שאני מתחיל בקוצ'ינג שלי, אני חייב להבין מה הלך שם. ראיתי אותך בפגושת העיתונות. כן. והיא אמרה, רינה מצליח, היא אמרה, בוא עכשיו אנחנו נציג את הפאנל. כן. התחלת לרדת לחייה, נכון. שלא קוראים לזה פאנל, אלא... נכון, אלא צוות. כן, אז קודם כל זה לא מדויק בעיניי, אבל לא משנה. זאת אומרת, פאנל... פאנל זה מילה לועזית שאין שום סיבה להשתמש בה. עכשיו, יש מגמה מובהקת... אבל מה אתה יושב באולפן ומתחיל לתרחן את רינה... בוודאי, משום שזה גם אמירות שהן בניגוד לחוק, ואני אגיד לך למה אני מכוון. כן, תמיד אתה גם תקצין את זה מיד. החוק מצווה על ערוץ 2 לקדם את התרבות העברית. כן. בכוונת מכוון יש מגמה של הוצאת מילים מהשפה העברית. אתה מתרחן. וזה לא תרחנות בכלל. אמרה פאנל, יורם, אמרה פאנל. אמרה פאנל, שלא תגיד פאנל. היא מבזה ומראית. ‫מילה את בארות השפה תראה, העברית. ‫תראה, תראה איזה... מבז... ‫מרינה מצליח מבז... ‫בכוונת היא... מכוון. ‫כמו שאמרתי לך, ‫באנו גם לעבוד. כן. ‫באיזה מובן באנו לעבוד? ‫אני מחפש את עצמי. ‫-כן. ‫אני מנסה להיות קואוצ'ר. ‫-כן. עד היום עוד אין הוכחות לזה שזה עובד. זאת אומרת, אין עוד מישהו שאני יכול להגיד לך, תקשיב, שיניתי את חייו לטובה. למה אתה אומר קואוצ'ר ולא מדריך? בגלל שאני אגיד מה שבא לי, אתה שומע מה אני אומר לך? בסדר, אבל אני אומר לך, זה לא... אני עושה קואוצ'ר, ואנחנו עושים פאנלים בקואוצ' בסדר. ובפאנלים אנחנו עושים אידיאליזציה באופן פרטיקולרי. כן. אני טוען שאתה מכור לאופן שבו אתה תרגיש חי דרך השנאה שאחרים יפגינו כלפי איך שאתה מתנהג, ואני באמת רוצה לנסות לבדוק איתך האם יש אפשרות לחיות כעורך דין יורם שפטל בלי לעצבן כל כך. תלוי באיזה הקשר. אדם שתוכו והשקפת עולמו זה הזדהות עם אויב ערב או פשיסטי, אני בהחלט חושב שראוי להעליב אותו. לא, זה לא עובד ככה. זה עובד אובייקטיבית ציבורית. הציבור צמא שמישהו בתקשורת יוקיע את הרימה האדומה שזורמת בתעלות הביוב של העם היהודי. למה אתה מדבר ככה כל הזמן? כי ככה אני חושב. תוכנית הרדיו של שפטל היא המקום שבו משתולל כמו מטורף. כללות, צעקות, השתלחויות בכל דבר שזז. בשלב הראשון בתהליך שלי אני אנסה לעדן את שפטל. לפחות את תוכנית אחת. מאוד קשה להיות קואוצ'ר שלך, אתה יודע? כי אתה מרגיש שאתה... אין לך מה להשתנות. הנה, נגיד מותה של אמך. היה לכם קשר לא פשוט, אמר לה. מה זה אומר לא פשוט? זה לא פשוט, משום שהיא רצתה לנהל אותי. אני גמרתי ללמוד בכיתה ט'. כן. ובין השאר רציתי להיות נער סיפון. ואז היא אמרה חד משמעית. אם אתה תלך לעבוד על אונייה... כן. אז אני אגמור עם החיים שלי. ככה אמרה? כן. וואו. אני אומר שזה אחת הטעויות הכי איומות שעשיתי בחיים שלי. שמה? זה שלא הלכתי להיות נער סיכון. כן, למה? כי זה כל כך מתאים לי, כל כך רציתי את זה. בטח. מה מתאים לך? להיות, אתה יודע, נער בכל המלאכים הבריונים האלה שמנסים לנצל אותך ולהשפיל אותך. זה נשמע קצת כמו חוויה הומואירוטית כזאת. נער בכל המלאכים האלה. כן, אתה יודע, שמרביצים ופה אומרים לך לקטע בית שימוש ותעשה את זה. מה מתאים לך בזה? רגע, רגע, ולהיאבק בזה. ודרך אגב, אתה יודע שהורמונים יש להם קשר מדהים עם אמא שלהם. מה הקשר? האמא מאוד דומיננטית, סתם אני אומר. כך ימינה.
אתה פונה ברמזור הראשון, שמאלה, סליחה, אני מתבלבל. אני מתבלבל כל החיים בין שמאל. כן? בידיים, בכיוונים. זה משפט מצחיק, לשמוע ממך שאתה מתבלבל לשמאל לימין. בכיוונים, כן. אני מצביע לך במקום, תגיד לי, הצבעתי ימינה או שמאלה, מהיר? שמאלה. זה ימינה. זה ימינה, נכון. אתה הפוך, אה? גדול. עכשיו, איפה זה התחנה? בסוף הרחוב ימינה. שמאלה. די! כנס, בעל הבית. יורם שב, אנחנו עולים לאוויר ממש ממש עכשיו. אתם מאזינים ליורם שפטל. שלום אדון שפטל, מדבר איתך סטרול אדום מקריית שמונה. סטרול, כן. מיכל לשעבר. כן. תקשיב טוב. עורך דין שפטל, אולי תגיד שגם אני פה. בזה הרגע נכנס אורח לאולפן, כן. חנוך דאום. כן. והוא... אתה לא צריך להגיד את זה מוזר, כאילו, חנוך דאום? תגיד, חנוך והוא, דאום. והוא יגיש יחד איתי לא לפחות יגיש. את השעה הראשונה. לא, לא יגיש, אנחנו פה במסגרת איזה... יש שותף להגשה. אני אמרתי אתה דבר... אתה פתאום רוצה את הנוצרים, אתה אחרי שעשית אני... מחיר על כנסיות, וכותבים תג מחיר על כנסיות, איך אתה רוצה שיעשו צבא, תגיד לי. ויהודים כמוך... קוראים לנוצרים כאלה משטאפים, ככה השמאל הישראלי קורא להם, משטאפים. משטאפים, ככה יהודה קוויזלינג המצוי קורא לנוצרי, ערבי, שמשרת בהתנדבות בצבא הגנה לישראל. אנשים כמוך קוראים לו משטאפים. לא הבנתי על מה התווכחתם, אני רק רואה שאתם מתעצבן מאוד. ואנחנו עוברים לפרסומות. אתם מאזינים ליורם שפטל. מר שפטל, אני הקשבתי לתוכנית, אני מאוד מודאג, אתה מאוד עצבני, ראיתי לך איזה משהו, בוא, אני רוצה שתקום. אתה תישב על כיסא יותר נוח. 7-7-3. אתה מרגיש? אתה רוצה גם בישבן? יורם, עכשיו אתה, בוא ננסה פעם אחת. אתה שומע מאזין אחד בלי צעקות. ניסיון, בשבילי. אתם מאזינים ליורם שפטל. ועכשיו אנו עוברים למאזין, הממתין לנו על הקו. הלו? נכון, אבל רק אני רוצה להגיד למאזינים. הלו? רגע, שנייה, אדוני, שעכשיו בשיחה הזאת עורך דין שפטל עושה ניסיון להיות נורא נורא שקט ושלב ולא להתעצבן. כן, רק חד פעמי. כן, מר שפטל. טוב, אנחנו עם המאזין. הלו? אני רוצה להגיד כזה דבר על העניין הזה של חברת כנסת המכובדת חנין זועבי. אני לא מבין על מה יצא הקצף נגדה. אני יכול מאוד מאוד להבין אותה. אתה מזוהה לחלוטין עם האויב הערבי. אתה למעשה חלק... סליחה, מי זה אויב הערבי? אתה מדבר בלשון של האויב הערבי. אתה מרים את הטון. אתה מאמץ את השפה הבזויה שלו. אתה מרים את הטון. ואתה קורא לפטריוטים ישראלים, ערבים נוצרים, אתה קורא להם משטאפים. אתה יודע למה? כי אתה משטאפ של האויב הערבי. אם אתה אומר שמדינת ישראל... אתה שמאלן מהסוג הכי גרוע, אין רפש נמוך ממך. האויב הערבי זה חלבות המין האנושי שמשנות ה-70 הם לא היו כאן לפנינו. תקרא את הספר של מארק טוויין, הארץ הזאת הייתה ריקה לחלוטין. הארץ הזאת הייתה ריקה לחלוטין לפני 150 שנה. השלב הראשון שלי בתהליך קרס. שפטל לא מצליח לעצור את עצמו, פשוט מכור לפרובוקציות והתרסה. מאיפה זה בא? החלטתי לקחת אותו עכשיו לפסיכיאטר של המדינה, דוקטור אילן רבינוביץ', שיעזור לי להבין איך לטפל בשפטל. עוד קוקו, כן? רבינוביץ'. אתה לא מקשיב לי. אני מרגיש שאתה לא נותן הזדמנות לתהליך. אני אומר לך כן. שבגלל כל הדברים שכאילו אתה רוצה כמאמן לשפר אצלי, כן. בדיוק בגלל הדברים האלה אתה נמצא איתי. כלומר, אם אני אומר... הייתי פוצקלה מוצקלה ורח ומנומס עם כולם אוקיי. והכל יופי כמו כולם, עצור. אז לא היית איתי. שמע שפי, אנחנו פה כי אני מודאג מהמצב שלך, ואני רוצה לשתף את הדוקטור רבינוביץ' שיעזור לי להבקיע את החומה בצורה שנקראת יורם שפטל. אז תכף... או, הנה הפסיכיאטר הגיע. אהלן. ברוכים הבאים לביתי. ברוכים הבאים לנמצאים. בוא, תשב לידי, הדוקטור, תשמע. זימנתי אותך לפגישה דחופה. אני, כידוע לך, קואוצ'ר כושל. אני מנסה לאמן את מר שפטל. לאמן אותו, ונתקעתי בחומה בצורה ממש. אני מנסה להגיד לו, בוא, למשל, אל תצווח על המאזינים ברדיו. איזה מין, למה, זה אומר, לא, אל תגיד על כולם. תלוי מי המאזין, ותלוי מה הוא אומר ומה הוא מייצג. לא, בסדר, אבל כאילו השיח הזה, לא, המאזין, השפטליות הזאת. מאזין שהוא יהודי.
והוא מאמץ באופן מוחלט. זה הוא חוזר ברוטינה כל הזמן. את הדעות. זה פשוט נורא. את הדעות, את נקודת ההשקפה של האויב הערבי הרצחני. תמשיך, אני מתי מעדכן אותו. יש לו חדר זיכרון. ראוי מאוד לקטול אותו ולהעמיד אותו במקומו. אז אני חושב שהגישה שאתה הולך איתו היא לא נכונה. אני אסביר לך למה. יורם שפטל, קודם כל, הדבר האחרון שאפשר להגיד עליך זה שאתה אחד מעדר. הדבר האחרון שאפשר להגיד לך זה שאתה לא בולט. אפילו בוא נסתכל עליך עכשיו. יושב עורך דין מצליח, בן 64, עם גורמת מגן דוד על החזה, עם חולצה ורדרדה, עם ג'ינס. האוטו שלך מנקר עיניים, נכון? כן. מאיפה לך הצורך הקיומי להיות מוחצן כל כך בטופ? מאיפה זה בא? מאוד קשה. מה יקרה אבל אם תהיה אחד מהעדר? מה יקרה לך? תלך את העוד עורך דין. אני ארגיש כאילו אני לא קיים. אני ארגיש כאילו אני לא קיים. אוקיי, אז תראה, אחד הדברים שאני למדתי באיזשהו מקום, שחולשה זה כוח. למה אתה מפחד להיות כזה גם לפעמים? אני ממש לא מפחד. תן לי משהו אישי שלך. אני רוצה להסביר לך. תגרום לי לדמוע פה. אני רוצה... תגרום לי לדמוע פה. אני לא יודע איך לגרום. תרגש אותי. תקלף בצל. תרגש אותי. אני לא יודע איך לרגש אותך. מתי בכית לאחרונה? קשה לי לענות על זה, אני לא יכול לספק על זה תשובה, אני לא יודע. עוד אחד מהדברים המוזרים אצל שפטל הוא המערכת הלא זוגית שהוא מנהל. הוא הרי גר עם אישה שהוא טוען שהיא לא בת זוגו. מגדל את הילדה שלה כאילו היא הבת שלו. אני חייב להבין מה קורה שם. כמה זמן אתם גרים פה כבר? אני מסוף ההיריון שלי פה. זה היה מרגש שהוא הזמין אותך לגור פה? מרגש? לא יודעת, אני מכירה אותו כל כך הרבה שנים, אז זה כבר לא... איך כל כך הרבה שנים? זה כבר אישי. זה כניסה, אבל אנחנו מכירים המון. אבל את גם עובדת, את כעורכת דין? אני עורכת דין, כן. איתו. בקיצור, את קרייריסטית רצינית מאוד. מה זה רצינית מאוד? אני לא יודעת. לא, את כאילו עורכת דין. אני אם חד-הורית. נחשבת אם חד-הורית? אני אם חד-הורית, כן. גדלת לבד את הילדה שלי. אמנם אני גרה פה, אבל... זה מוזר לאנשים, דרך אגב, שאת גרה פה? לא, ממש לא. זה לא, אני לא מכיר עוד כאילו כזה שכאילו... הרי את לא סוחרת משנייה, את ממש חיה פה. נכון. אמרתי לשפי, זה מקסים חריג. כמו משפחה. זה כמו משפחה, זה אפילו יותר מזה. כמו מן... אני יודע מה, דמות של מה, דוד כזה? בוודאי. מן זה. לא דמות אבא. ממש לא. אבישג לי מתוקה. כנראה שלשפטל יש בעיה לייצר זוגיות נורמלית. הערכה שלי היא שהכל מתחיל ונגמר באימו המנוחה, שמטילה עדיין צל כבד על החיים שלו. ששייך לעם שהמנהיג שזוהם את אנטישמית כמוך תקרא לי נאצי אשפה שכמוך מי אתה שתקרא לי נאצי? שפי? שפי? מה קרה? לא כל כך מצליח להירדם. תשמע, יש לי פה את הספר שאני כתבתי, פרשת דמיאניוק, עלייתו ונפילתו של משפט ראווה. נקרא לך קטע, ישעמם אותך עד מוות ותירדם. הרצון האז לקלקל את ההצגה החל ממש בוער בעצמותיי ב-9 למרס 1990. ביום זה נפגשתי עם פרוצה פולניה בדימוס, בסף. שנועד לסייע בידי להתגבר על הקושי החמור ביותר שעמד במרחק קילומטר מן המקום בו פעל בשנים 42. כל הראיות המוכיחות כי דמיאן בנה היום הוא אדם אחר לגמרי, ששמו איוון מרצ'נקו, וכי אין בינו לבין דמיאניוק דבר. מסעות לפולין מה זה? דוד.
ישנת? אני על הכיפה כבר, אתה יותר חשוב? היה קצת מפחיד. החדר שלך מצוין דרך אגב. כן? כן, ממש. והמיטה נוחה? מרעישה מאוד. אה, מרעישה? בסדר. שזזים איתה. תכין חביתה, אני אוהב שתי ביצים, בסדר? קושקשת. תודה רבה. בסדר גמור. אני, תביא לי את זה למיטה, בסדר? על הכיפק. עכשיו, כשברור שלשפטל יש משהו לא פתור עם הדמויות הנשיות בחייו, אני רוצה לעזור לו להתנתק מהקשר האובססיבי שיש לו עם אמו המנוחה. בוא נדבר רגע על המקום שאנחנו נוסעים אליו. כן. וזה קבר רחל. אני לוקח אותך לשם, בעיקר בשביל לשחרר אותך מתסבי חיים. תראה, יש לך חדר הנצחה בבית של אמא שלך. נכון. אתה מרבה לדבר יידיש לזכרה. בסוף זה נורא נורא חריג. יפה. ואנחנו צריכים לבדוק שרואים דבר חריג, מה המחירים שאתה משלם עליו. המחיר הוא שאתה לא חי בזוגיות אחרת. יש פה איזה פלונטר סביב הדמות הנשית, יש פה איזה משהו, ורחל יכולה לעזור. תהייתי מר שפטל. לגמרי. שמח שהגעת, אני מבקש שתהיה צמוד אליי. אהיה. תשתה היום הרבה מים, לא קונים מגזלנים, לא משתינים בשיחים, בזה אנחנו עכשיו מתנהגים יפה, יש פה הרבה מאוד אנשים, הרבה זרים. תשמור על מצב רוח טוב. ואפשר שירי מורל, תלך אחריי בבקשה, אותו קצב, בסדר? שלא תאבד. הידי שמענה הסגיד נתפסה נדמה. אנחנו פונים ביחד לאמא רחל, שתיגאל את שפי מהקרבה היתרה לאמא שבשמיים שלו. רוח על אום זרם מאמן. איזין הויס, ונדימה מייסדו. תן שיקה לסידור. רב נווה חפץ. רב, לא רבני? נעים מאוד. רבני זאת אשת הרב. אני נהלת חינוכית של ארגון שנקרא שומרי משפט רבנים למען זכויות האדם. רבנים למען זכויות אדם. אל תבין. זה רבנים לזכויות האויב הפלשטינו-ערבי, הג'יהאדו-פשיסטי. רק שנייה, בר שפטל, רק שנייה. המשפט הזה... לקח לו שנייה לעשות פרובוקציה. אני מבקש ממך לא לצאת מגדרך, אני לא אצא מגדרי. לכבד את המקום הקדוש, כדי שרחל ממנו לא תצא עליך. בקבר רחל, למשל, על מנת לשמור על הקבר, מה שעשו, בנו שרבול. בתוך השרבול הזה, מה שעשו, זה שניתקו שכונות שלמות מבית לחם. כן. ניתקו משפחות שלמות. בפעולה הזאת, מה שהם עושים, למשל, זה שהם לא נותנים למוסלמים לבוא להתפלל פה. הסיבה שהמסדרון הזה קיים, זה שמשני צידיו של המסדרון הזה קיימים עשרות אלפי חלאות אדם, ג'יהאדו-פשיסטים, רוצחים מתועבים, שהיו שוחטים אותנו נפש, אלמלא המסדרון הזה. את יודעת, את יודעת את זה היטב. מה מונע מצלף לצלוף בצד הזה ומיד להיעלם? זאת אומרת, מי שרוצה לנקוט בטרור, שום חומה לא תעזור לו. יכול להיות. לא, רגע, למה? למה? כי אנשים... היא הייתה פה פעם עם קבוצה שאמרו לה לעוף מפה, לכן כל הגדר הזאת לא צודקת. זה נראה שאתה כאילו איש זר שעומד מטר מפה וצועק, כאילו אתה... לא, לא, לא. ולכן הפיצ'ה פיצ'ה. מה קורה לך? בוא דבר. אני מדבר. יש שעות תפילה ליהודים, יש שעות תפילה למוסלמים. זה לא שעות תפילה, זה להגיע הנה. להגיע הנה, השישים משפחות האלה היו זורקים אבנים, ועוד איך כן. הם לא זורקים אבנים. למה, אתה היית פה? למה אתה מדבר ככה עם הגב כל הזמן? אתה היית פה? עזוב כבר אתה עם הגב, נו, באמת. עזוב עם הגב, באמת, זה הבעיה שלך. תגידי, את היית פה אבל, את היית, מה זה? תגיד ככה, את היית פה. את היית פה. מה זה משנה, מזה אתה מודרד? בטח, כי זה נורא מוזר, אני רוצה שתהיה פחות מוזר. מאחר ואת שייכת לקבוצה יהודית אנטישמית שנקראת היהדות הרפורמית, שהכריזה מלחמה על קיומו, על עצם קיומו של עם ישראל, ואת שייכת לתנועה שהכריזה על הרפש הזה. ולכן את רואה... התנועה שלי, התנועה שלי, התנועה גדולה בעולם. אז מי ששייך לתומעה הזאת, רואה בזה עוול. מה זה נותן לכם כל האמירות פרק האלו? לחדד את הכיתוב ולעשות רייטינג.
יפה. אבל למה עשית חינם? זה מלבנים פה סוגיות. תעזור לכם? לא, ברצינות אני שואל. במה? ברייטינג כן. ברייטינג יופי, אז עושים את הרייטינג. את יודעת מה זה רייטינג? רייטינג זה כסף, זה פרסומות, זה עוד עונה. זה הקריירה שלי שדי יורדת מאז מחוברים. אז חושבת לשלם המיסים, שזה גם אני. תגידי רגע, אני צריך לחיות ממשהו, זה לא מעניין אותך? יש לי ארבעה ילדים, לא אכפת לך? אני גר פה בהתנחלות, מי יפרנס אותי? אשתי בהייטק, זה מוגבל, זה משכורת קבועה. אני צריך רייטינג כדי להתפרנס, להיות מפורסם, לעשות כסף. אוקיי, עכשיו לסיכום. שפטל, אתה תגיד דבר אחד שאתה חושב שהוא יפה בתנועה לזכויות אדם, אחד, ואת תגיד דבר אחד שיפה בעמדה של שפטל. השפטל? עורך דין יורם שפטל הוא? איש עם אמונה, חדור אמונה יפה. מאוד עמוקה. יפה מאוד. לא מסכימה איתה, אבל יפה. הוא חדור אמונה. הרב הרפורמי היא? אני אין לי לומר כלום. דבר טוב אחד כלום. על רב רפורמי ששייך לתנועה. תודה. תודה. תודה רבה לך. תודה רבה. בוא תיפרד רק בעצם. לא רוצה. להיפרד? לא רוצה. ללחוץ יד רק לסיום. לא רוצה. בואי, רגע, היא רוצה ללחוץ את אותך לסיום. אני לא רוצה ללחוץ את אותך. אתה לא רוצה ללחוץ את זה? הנה, יושיטה, יושיטה, לחיצת יד ליהודיה. לא רוצה. ליהודיה, חלוקי דעות, אבל בוא נגמור ברוך טובה. לא רוצה ללחוץ את ידה. להגיד לה שלום? לא. שלום. שלום. חושבת, אני מאוד כועס. אני חייב לומר בכנות, תשמע, כל הזמן אני מרגיש שקורים לי שני דברים. מצד אחד, אני מאוד מחבב אותך, כי יש בך איזה רוך. מצד שני, אני מאוד מתאהב את ההתנהגות שלך, לא אותך. וואנס אמרת לה את הדברים האלה, אתה יכול לא להפנות אליי את הגב, ללחוץ יד בסוף. אני מצטער מאוד. אני, קודם כל, לאויבים שלי אני לא לוחץ יד ולא מתכוון ללחוץ יד. נכון. זה דבר ראשון. שנית, היא גברת ולא במקרה שמזדהה לחלוטין עם האויבים. הרי מה היא באה פה? לבכות על אויבינו. אתה חושב ש... יש כישלון יותר חרוץ מהכישלון שלי להזיז אותך. אני חושב שנכשלתי באופן גורף. אני חושב שלקחת עליך משימה שהיא בלתי אפשרית מלכתחילה. שפי. כן, ידידי. אנחנו לקראת סיום, הבאתי לך מתנה. תודה רבה. זה לא, לאו דווקא לשימוש מיידי, אבל זה טוב שיהיה. זו מתנה ממני ומהפסיכיאטר. יפה, מה יש לנו בפנים? יפה. מה שהבאתי לך פה זה ערכת כדורי הרגעה. יפה. יש פה הרבה כדורים ממשפחת SRI, ציפרלקס, ציפרמיל, רמרון, קלונקס. בעיקרון, הרעיון הוא שבמידה ומישהו טועה בעברית, אז אתה תבוא ותיקח את הכדור הזה ותירגע. אין שום סיכוי שאי פעם אני אקח ולו אחד מבין הרעלים שאתה רוצה להשקוט אותי בהם. תכף אני נכנס פורץ הביתה. כן. והולך בכל הבית וצועק פאנל, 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 פרויקט. ואתה משתגע, הוא לא נוגע בדברים עליו. כן. אז אתה במקום לראות בו, אתה לוקח כדור. לא, להפך. זה מקרים חריגים מאוד. תמו 48 שעות, מר שפי, חיבוק. בכיף. לא ככה, מחבקים ככה. כן, כן, אני מכיר, מכיר. בדיוק, ככה, זה אשכנזים. אני יוצא מביתו של עורך דין יורם שפטל. כקואוצ'ר צריך לדעת גם מתי לסיים. וצריך לדעת גם להודות שההצלחה היא מוגבלת. וההצלחה עם שפטל היא מוגבלת. אבל שפטל גם התגלה כאדם שיש בו הרבה יותר מהשתלת שיער לא מוצלחת. יש לו לב חם. והוא אמר לי בשקט בשקט לפני שהלכתי שבסך הכל הוא אדם מאושר. אני שמח בשבילו ואני עצוב בשבילי. ואני מקווה שהקברניטים שלי בערוץ 10 יבינו שזו עונה שלמה ולא צריך לשפוט הכל לפי כישלון טיפולי אחד. הנה אני שומע אותך ברעש מדובר, שיערך ארוך נערה, שיערך קצר. כל הקיץ התאמנו פרחים לפרוח. כל הקיץ התאמנו פרחים לפרוח, איזה משפט. בתוך האדמה הסבלנית זה שיר על השתלת שיער. כל הקיץ התאמנו פרחים לפרוח, ולא הצליחו. חזרתי אלייך, אבל הייתי אחר. שיערך ארוך נערה, שיערך הקצר.